התרגלנו כבר לזה שיש הרבה דברים קורים בביתר ירושלים. אנחנו עוד פעם, אנחנו השחקנים כבר עברנו פה כמה וכמה דברים, אז אנחנו לא מתרגשים, מתכוננים למשחק. כנראה שאחרי 3 שנים עם ארקדי גיידמק, גם מיכאל זנדברג כבר רגיל להכל. בסיומו של עוד שבוע סוער, ביתר על 0 נקודותיה, תנסה לעבור למאזן חיובי. שמעון גרשון, לפנדל הראשון של השנה. והכדור נעדף על ידי אבריץ'. почему Гершин? Почему? Почему он играет еще здесь? את ההשתלחות של גיידמק בבלם שלו אחרי החמצת הפנדל מול מכבי תל אביב יזכרו בבית וגן עוד הרבה זמן. גם הסולחה המתוקשרת שהגיעה יומיים אחר כך כנראה לא תשכיח את המילים הקשות של הבוס. בשורה התחתונה הביאה חרטה והתנצל. אנחנו בזמן סליחות עכשיו, לא אם אני לא טועה. אז נלך עם זה. As a supporter, maybe I was right. As a owner of the team, no doubt, I said too much. שמעון בחור חזק, והוא יודע לקחת את הדברים האלה בפרופורציות. גיידמק הרגיל היה השבוע במרכז העניינים גם במדורי הכלכלה, אחרי שחיסל את עסקיו בישראל, והשאיר בבעלותו רק את בית החולים ביקור חולים, ואת ביתר. בניגוד לבוס סבסטיאן אבראו, הרכש הכי נוצץ של הקבוצה בקיץ האחרון, שוחרר עוד לפני שהספיק לבדוק את הדשא בבלומפילד או בעורבה. בגלל שעזב היום הוא יפספס הזדמנות פז להכיר בשבת את וינטר. מי שצפוי להמשיך בהרכב מול הכוח הוא שמעון גרשון. למרות דעתו של האוהד גיידמק, המאמן הולך איתו כמעט עד הסוף, רק שהפעם פנדל הוא לא יבט, ואתר לא יוכל להיות מרוצה מעוד משחק בלי שערים. אני חושב שזה צירוף מקרים שלא נתנו גולים בשני משחקים הקודמים. אני מקווה שזה ישתנה בשבת. ואתר בטח לא יהיה מאושר ממצב הדשא בווינטר שרק מחמיר מיום ליום. והכוח לא מתרגשים מבחינתם, שתי הקבוצות משחקות על אותו המגרש. ממה הם כן התרגשו? דודו דהן ויתר הערב על אימון טקטי והחליט להעלות את המורל באימון כליל. כתבנו עומר עוז מוסר שהנהלת הכוח סוף סוף מצאה ספונסר, אבל רק למשחק נגד ביתר. ביום ראשון התחדשו החיפושים. Crusade, they are the best team in Israel. They pay big money, they are just the best in Israel, but I don't look towards that. I just look playing against them and do my best. שמע, משעמם לא היה כאן הערב. לא ישעמם עם ביתר ירושלים מעכשיו ועד ולא עולם. ולא עם קאלה. לא עם קאלה, לא עם ביתר, לא עם ארקדי, לא עם שמעון, לא עם המועדון הזה, אין רגע דל. כן כדורגל, לא כדורגל, היא באה ומחפשת היום לנצח. היא עושה את זה בדרך לא דרך מבחינתם. כך זה התחיל עם הטעות של קאלה, רפס עשה 1-0 בדקה התשיעית לזכותה של הכוח. עברו 11 דקות, התקפה ראשונה טובה במשחק של ביתר, אלוורז עם המסירה, יצחקי עם השוויון. אבל להפסקה ירדו צוהלים דווקא שחקניה של הכוח אחרי שמשיח רואה שם עבירה של זנדברג בתוך הרחבה, פוסק על כדור עונשין מ-11 מטרים, יצחקי מנדב עצה שלו עוזרת ובדש מטעה את קאלה וקובע 2-1 הכוח. מטעה גם את יצחקי. אנחנו כבר בתור המחצית השנייה, וזה היה הרגע של שמעון גרשון עם נגיחת השוויון אחרי ההגבהה של יצחקי שבאה בעקבות הבעיטה של אמסלם שנעדפה. גרשון עם חיוך ענק. ומכאן ואילך ראינו רק את ביתר, תראו מה עשה שם עמית בן שושן, משיח חוצר אותו, מעניק את הבעיטה החופשית ואתה נזפת בו שבדיעפה בו רק עשתה לביתר טוב. מה זה טוב? נותן איזה ביצוע מושלם. נותן מצב נח להכוח, בג'י השוער של הכוח לא מתייצב כמו שצריך, מאמר שהוא איבד מעל החומה. דיברתי על החוכמה ועל העורמה שיש במשה אוחיון, כל רגע שהוא משחק זה תענוג שרוף. אני מקווה בשבילנו ובשביל ביתר שהוא ישחק כל הזמן, גם השער הרביעי מתחיל ממנו, שחקן מצוין. ויצחקי סוף סוף נכנס לעניינים ומסיים את הערב הזה עם צמד. דיברנו על יצחקי לפני המשחק, חשוב מאוד לביתר, חשוב מאוד לברק יצחקי. במיוחד אחרי השחרור של אבראו, זה השחקן שיחד עם טוטו אמור למשוך את ההתקפה של ביתר.
שני שערים והוא עדיין לא בכושר אופטימלי מבחינתו, ככל שהמשחקים יחלפו, הוא יהיה לא אופטימלי, אבל הוא המצטיין הערב של הערב הזה. שרון, בבקשה. ברק, הרבה לחץ השתחרר אצלכם היום. כן, נכון, למרות שפיגרנו בדקה יחסית מוקדמת, אבל הוכחנו שיש לנו אופי ואנחנו יכולים לחזור גם פעמיים מפיגור, ובסופו של דבר לנצח, כי אני חושב שהגיע לנו, משחקנו טוב יותר, למרות שהכוח קבוצה מאוד מאוד טובה, ואנחנו שמחים, 3 נקודות ראשונות.